ערב טוב, מועדים לשמחה, ליטל יקרה, כאן כולם ב-20, עם ישראל עם התגובות, עם השאלות, והפעם העונג שלי הוא לארח את שר הפנים לשעבר, אלי ישי. חג שמח. חג שמח. פתיח קצר ואנחנו מתחילים. ערב טוב, ערב טוב, צופים יקרים, ערוץ 20, ושיתוף פעולה שלם עם דפי הפייסבוק של חדשות 04-04, ודף הפייסבוק של חדשות, של ערוץ 20, כאן עם יושב ראש תנועת יחד, עוד מעט נדבר על יחד ועל כל הדברים מסביב, השר לשעבר, שר הפנים לשעבר, אלי ישי, קודם כל חג שמח. אני חייב אבל להגיד לך שאם אתה תציץ טיפה לאייפד לראות את התגובות, רוב כותב לך, מתגעגעים אליך, אלי ישי בלקר כותב, אלי ישי, אתה חסר בכנסת ישראל, ויש כאן המון תגובות דומות, גם בוואטסאפ, זה בהחלט מחמם את הלב. מחמם את הלב, תודה רבה, אני חושב שלשרת את עם ישראל זה זכות, ואני רואה את ההכרת הטוב של עם ישראל, לא כל מי שאומר, תשמע, לא מכירים, טובה, לא נכון, אני מסתובב היום הרבה יותר מטבע דברים ברחבי הארץ, אני רואה את האהדה, את האהבה, אז אני מודה לכולם, ואני אומר בפירוש, מה שעשיתי זה זכות שלי גדולה מאוד, אני לא חושש מה יגידו, אני צריך לעשות את מה שאני מאמין צריך לעשות, ולראות איך סובלים תושבי דרום תל אביב. אתה יודע מה, אני אומר לכולם מתייפפים, לכו תגורו שם יום יומיים. קחו אותם אליכם כמה שבועות, ונראו אתכם גיבורים גדולים, כולם גיבורים על חשבון דרום תל אביב. אל תלך רחוק, אתמול חשפנו איך בקיבוצים לא רוצים לקבל אותם, אין מקום, אין מרצפות, לא, לישון כאן. שישנו עם התאילנדים. הכל צביעות, אבל כשהם גרים בדרום תל אביב, לא אכפת להם. על עצמם הם דואגים כמובן, הם לא יגורו בצפון תל אביב, הם גרים פה בדרום תל אביב. כותב לך נופי נוף. אני לא יודע אם זה השם המלא, אבל זה השם שמופיע לנו. חג שמח, אלי ישי. האם אתה חושב לחזור ולהתמודד על תפקיד יושב ראש ש"ס במקום אריה דרעי? תראה, לגבי הסוגיה עם ש"ס... ואתה מקבל הצעות כאלה, אני יודע שאתה מקבל הצעות כאלה. לגבי הנושא של ש"ס זה כבר לא רלוונטי, משום שהרב מזוז שבריא הוא המנהיג הרוחני שלנו, הוא בעצמו, כשבאו אליו ליצור אחדות, הוא אמר, רבותיי, אני מוכן, יש פה בכל אופן שני שיטות, תפיסות, תנועת יחד, יותר ימין מאריה דרעי, ועוד שורה ארוכה של דברים, באמת אני לא אכנס לזה כרגע, המוכן לעשות סוג של ריצ'ראץ', הוא דחה את זה, ורגע שהוא דחה את זה פעם אחר פעם, זה לא על הפרק, אני... ירד מסדר היום. אני ממשיך בתנועת יחד, במנוע עוצמה והכוח בזאת השם הפעם, כל אלה שחשבו, לא להצביע, כי אולי לא נעבור את אחוז החסימה, זה בדיוק הקולות שהיו חסרים לנו. תצביעו ונקבל 6 ו-7 ו-8 מנדטים, ונשמור על הימין, ונחזק את ארץ ישראל, ואת המסורת, ואת הערכים, ואת היהדות, וכמובן את המפעל הציוני של מדינת ישראל. אז כותב לך מתתיהו אביטל, מה אתה חושב על תנועת ש"ס כיום? תראה, תנועת ש"ס יקרה לי מאוד. אני נהגתי אותה הרבה שנים, יותר מאריה דרעי. אני הייתי ממש בהקמה שלה עם הרב ניסים זאב, מלפני 35 שנה. ממש, הייתי בהפגנת שחרור. ואני מוכרח לומר לך שכואב לי, אבל ש"ס ברשותו של אריה דרעי מתרסקת. ואתה רואה בכל דבר, אתה רואה גם את ההחלטה האחרונה של המסתננים. איזה מין החלטה הזויה. גבינה שוויצרית, זה מחמאה מול ההחלטה הזו. מה שקרה כאן השבוע, באמת, זה לא יאמן. הוא הרשיל גם את נתניהו בהחלטה הזאת. תשמע, שאני מתאפל בזה, לא אימנתי שזה קורה, לא אימנתי שסוגרים עם מתקן חולות, לא אימנתי את ההחלטה. ועוד אמרו שזה יום גדול. יום גדול למי? כן, בעצם. למסתננים, לשמאל, לרפורמים, להם זה יום גדול. אמרת קודם יחד, אני שמעתי את המילה ואני אחבר את זה, אמרת יחד במלוא העוצמה. אולי עם עוצמה יחד, אולי עם... תשמע... זה שאלות שעולות כאן, שואלים רבים, למה לא לחבור מפלגות קטנות, כל הסיפור הזה. אני מוכרח לומר לך, אני מוכרח לומר שהשאלות האלה... הנה, עמוס שנער, האם תמשיך לרוץ עם עוצמה יהודית? השאלות האלה מחממות את הלב, משום שבאמת רוצים לראות אותנו בחזרה בכנסת ובממשלה, בעזרת השם. מה יהיה, איך יהיה מוקדם מאוד לקבל החלטה, בחירות יהיו עוד כשנה בערך. נבחנתי את כל הנושאים, נדבר, ואני בעצם מזמין את כולם לערוץ איתנו, אני לא פוסל לאף אחד כפי שהיה בעבר. יש את המצע, יש את הכיוון שלנו, ומי שרואה את עצמו מתאים בתנועת יחד, חזקה, ובעזרת השם... כותב לך אבי סופר, גם כן התגעגענו אליך, ותשים לב מה כותב יוסף יואלי, אני לא אבקש ממך, אבל הוא כותב, אפשר שאלי ישי ייתן דבר תורה קצר לכבוד החג, תבין מה הולך כאן בערוץ 20. באמת, הרבה תודה לכולם, זה מחמם את הלב, זה נותן כוח וחשק להמשיך הלאה לשרת את העם הנפלא שלנו, עם סגולה, זה זכות גדולה מאוד. איציק כותב לך, אלי ישי צריך להצטרף לליכוד.
זה משהו שעלה על הפרק? אין מסע מתן, אני רץ בתנועת יחד, אני שומר ואני אשמור כמובן על נתניהו ועל הליכוד. מה שלא יהיה אם אתה תיכנס, אתה כמובן תשב. תראה, אם היום הייתי עם 4-5 מנדטים, הממשלה הייתה נראית אחרת מכל הבחינות, גם בעניין המסתננים. הנה, גם עדי ברגמן, סליחה שאני קוטע אותך, אבל אדם ראוי וחשוב למחנה הלאומי, למה שלא ירוץ עם הליכוד? עם הליכוד בסדר, לא בתוך הליכוד. תראה, יש ציבור גדול ששואל את זה ומדבר ומתעניין ומציע אפילו סוג של איחוד של שתי מפלגות. יש הרבה דיבורים. אנחנו כרגע רצים בתנועת יחד, אבל בבוא העת נבחן את כל האופציות, את כל התרחישים שיש, מה הכי נכון לעשות. אני חייב לומר, כשמי שעוקב אחריך הרבה שנים, כמו כל אזרח בישראל, או גם כאן הכיוון של עיתונאי, אני לא זוכר שזגזגת פעם באיזו אמירה. וזה אני חייב לומר לזכותך, תקנו אותי אם אני טועה. הנה, רחל אסידו, אלי ישי, אחד האנשים היחידים שישרים בפוליטיקה. אתה שם לב, אגב, זו התוכנית היחידה שגם מפרגנת. צריך לומר את האמת, דברים טובים, יש הרבה דברים טובים בעם ישראל. חש כזה דבר, זה מרגש מאוד. זה קורה כל הזמן, רק לא יקירו לך תמיד. פאר דביר שואל, האם לדעתך פסקת ההתגברות על בגץ, הוא מוסיף בגץ החצוף, תעבור. היא תעבור וחובה שתעבור. אגב, קרו מספר הפעמים שעשינו חוקים כאלה. חוק הבשר הטרפי והוא מחול, היה שורה, לא מעט חוקים שעשינו את זה. זה לא נגד במשפט עליון עם כל הכבוד. מי שמחוקק, שיש סדר בראש לכולנו. מי שמחוקק זה הכנסת. בית משפט פוסק על פי החוקים. לפעמים הפרשנות שלו שונה מאלה שחוקקו. אני זוכר שחוקקנו חוק, בית משפט פרשן את המחוקק, קריא אותי, שונה ממה שאני התכוונתי. לא משנה. ולכן הכנסת חייבת לתקן את החוק. בכל דבר שהוא משמעותי, מהותי לביטחון אזרחי מדינת ישראל וקיומי למען המדינה, משנים את החוק באופן כזה שישארו בכלא 2, 3, 4, 5, אני יכול להפתיע לך. אמרו לי, גדר לא יעזור, עזר. אמרו לי, כלא לא יעזור, עזר. עזרו מרצון. אני מפתיע לך, ברגע שהם יהיו בכלא יותר משנה, 2, 3, והם יבינו שפה אף אחד לא מוותר, הם יעזבו מרצון. באו אליי ואמרו לי תודה רבה. בתקופת הגירוש לחצו לי ידיים המסתננים ועזבו ברצון, קיבלו $2,000 מענק עזיבה ועזבו מרצון. עכשיו אנחנו נספר סיפורים, איפה שאמרו לי לא? אז הערב חשפנו בחדשות 20 בשיתוף פעולה עם עד כאן, ארגון הנפלא הזה שעושה למען ישראל, מצלמה נסתרת באוגנדה. הם חיים שם יופי, פשוט יופי. אנשים שהיו כאן, מדברים עברית רעותה, מספרים על מה שעברו שם, ואחד מהם מספר לנו, אני חייתי כאן בדירה צפופה, אבל באוגנדה אני חי מצוין. לא עושים לנו שום דבר, הכל בסדר. בוא נעשה איחוד משפחות ונעזיר אותם למשפחה שלהם. באריתריאה, לדודה, לדוד, לסבתא, לאבא ולאמא. הגיע הזמן, אבל הבעיה שאנחנו... נעשה להם טוב. הבעיה שאנחנו חוששים מעצמנו. לא עושים שום דבר, לא חושבים כפי שאמרת על עם ישראל. צריכים אנשים שלא חוששים, שלא מתייפפים, ועושים מה נכון ומה טוב לעם ישראל. דוד ליאן שואל אותך אם אתה חושב שיש לך סיכוי ליחד לעבור את אחוז החסימה. אין ספק, הפעם בזאת השם, הרבה מאוד אנשים מצטערים על כך שאנחנו לא שם. אז היה אחוז ההצבעה הכי גבוה מאי פעם. אם הוא היה טיפה פחות, ועדיין הכי גבוה, רק טיפה פחות, היינו עם 4 מנדטים. אז פעם הבאה כל מי שלא יצביע לנו כי חשש שלא נעבור, אם הוא יצביע, נהיה 6-7 מנדטים. מוטי חמו חוזר לנושא המסתננים, לנושא העיקרי בימים האחרונים בישראל. וזה נושא שמפריע לעם ישראל, צריך לומר את האמת. בצדק רב. למה לא מגרד? אני מודה לקודש בכל הזכות שהייתה לי לבלום את זה. היו פה מיליונים אם לא הייתי בונה את הגדר, אם לא הייתי מוביל את המאבק הזה, גדר, מתקני שיעה, אם זה לא היה קורה, תאמין לי, אם לא עצנו אותו. לא היינו יוצאים מכך לעולם. היום היינו 200, 300, 400 אלף איש. הרבה יותר לטעמי. נכון. מוטי חמו שואל אותך, למה לא מגרשים בחזרה לארץ המוצא? דיברת על זה, לא צריך מדינה שלישית. לא יקרה להם שום דבר. לא יקרה להם שום דבר. מה מעשיך בימים טרופים אלה? הימים לא טרופים, חבר'ה, הימים... קודם כל, בימי החג זה באמת עונג רב. השבתות והימים הטובים שהקשבחו לתה לנו זה מתנה שאפשר לתאר אותה, וחק המשפחה כמובן, אבל באופן כללי, בשוטף, ביום יום, אני חורש את הארץ. הכנה לקראת הבחירות הבאות, זה בדיוק השאלה לגבי תנועת יחד. אני רואה את האהדה בשטח, אז אני מאמין שהפעם תהיה הפתעה גדולה מאוד, אז עובדים מאוד לקראת הבחירות בכנסת, וגם כמובן המוניציפלי, אתה רואה את השאלה על המסך של שירי ללום, למה יחד את פצלה מעוצמה יהודית, מה אתה חושב על זהות? אנחנו בעצם כתנועת יחד, תנועה שקמה לפני כ3 שנים, והצטרפו אלינו העוצמה היהודית, ועוד אישים כאלה ואחרים, יוני שהוא איש באמת מדהים, ואיש יקר, ואני מאחל לו הצלחה בכל. בעיריית נתניה, אומרת בראשות עיריית נתניה. ואנחנו שוב נרוץ, ומי שרוצה להצטרף אלינו מוזמן. יש לנו את המצע שלנו, יוצאים לדרך. אני מניע שיהיו הפתעות
מעניינות ויפות. יש כבר משהו שאפשר לספר עליו? לא, זה עוד לא, מה שלא סיפור אני לא יכול לומר, אבל אנחנו מתקדמים יפה מאוד, לכן באמת בעזרת השם רשימה גם טובה ומרתקת. יפה, יוסי לוי ריזו כותב לך כי אנחנו אוהבים גם את הפרגונים, נקווה שבבחירות הבאות נראה אותך מצליח להיות בכנסת, כמו כן בממשלה, אתה ראוי. תודה רבה. שמע, כיף להרגיש את הציבור. אני חייב להגיד לך שמחלק מהגולשים פה שאני מכיר אותם כגולשים שלנו, אין להם שום קשר ליחד וזה יפה. עכשיו יהיה להם קשר, מה? טוב, זה כבר עבודה שלך. דוד דדה דיין כותב, ידידי היקר, כמה חבל שלא יקשיבו לך בעיית המסתננים, כמו שלא שמעו לך בנושא הכיבוי, באסון. תראה להיכן לוקחים את זה, זה מעניין. אני לא יודע, באמת שאלות מאוד של אנשים שמבינים וחכמים. העניין של המסתננים, אם יום שעזבתי את משרד הפנים, ועד היום, עבר כבר 6 שנים, באמת היו ממשיכים, ועושים את החוק פסיקת ההתגברות, והיו ממשיכים לגרש, היום אני נשאר פה מסתנן אחד. ההתמהמהות הזאת, ההתייפיפות הזאת, השעננות הזאת, האי אכפתיות, תראה מה קורה. 6 שנים עבר מאז, האנשים האלה פה מקימים משפחות, מתרבים פה, תערובת, ואחר כך זה סיפור קשה ביותר, הרבה הרבה יותר מורכב. אתי דואניס כותבת, נתניהו זוקף את בניית הגדר לזכותו, הוא לא זקף רק לזכותו, אבל הוא דיבר על כך השבוע שהוא מנע מיליון. ראש ממשלה, מה שלא יהיה, מה ששר יביא לממשלה, כיצד מחליטים, מה שהוא יוביל, אם זה טוב, אז ראש ממשלה. בכל מקרה, ראש ממשלה, הוא מביא, זה בסדר גמור, אבל... כן, אני גם זוכר, אגב, אני גם זוכר, סליחה שאני קוטע אותך, אני זוכר כותרות לפני כמה שנים שביבי אשם במחירי הדלק הגדולים וזה, אבל כשירד, לא כתבו שהוא לא אשם בזה, שהוא אשם גם בזה. זה ברור שאני כשר הפנים מביא את הנושא לסדר היום, מעלה אותו לסדר היום, תוקף, מבקר, פועל, ובסוף ראש הממשלה משתכנע, זה הרבה כסף. אף אחד לא עושה לבנות הגדר, מיליארדים. בסוף זה נבנה. אחרי שזה נבנה, הוא ראש הממשלה, זה בסדר גמור. אגב, שר הפנים של היום, לצערי, זה פחות מעניין אותו, לכן הוא צריך לשכנע את ראש הממשלה, כן להביא את ההחלטה האומללה של אמש, וטוב שהיא בוטה. תראה שאלה של מתן כהן, האם שקלת לרוץ עם אורי אריאל, אחרי שהוא התפצל מנפתלי בנט? קודם כל, לפחות ממה ששמענו היום מהשרה אילת שקד, כנראה שזה לא יקרה, אבל זה משהו ש... אדם ראוי, בלי קשר. ודאי, ודאי שראוי. אני אומר שאנחנו מדברים, בוחנים, בודקים את כל האפשרויות, מוקדם מאוד לדבר ולקבל החלטות. לדבר כן, לא מוקדם, אבל לקבל החלטות מאוד מוקדם. פאני סבג, האם לא כדאי לשכוח את כל המחלוקות שפיצלו את ש"ס? אני חושב שענית על זה, זה בא, יש רבנים פה מעורבים. אני מעולם, אני נגד המחלוקת. לכן גם בא הרבנים שלי באו ואמרו, בואו נעשה משהו. לצערי הרב, הוא לא רוצה. הוא הכניס למחלוקת. ש"ס מתעסקת ברשותו, בתקופה שלו, מההתנהלות לצערי הרב שלו. צר לי, כואב לי, אני עושה ויעשה את הכל על מנת באמת להחזיר את הרב לישנה. יוסף גבאי, מלדעת כבוד הרב ישי, ממשיך דרכו של מרן, הרב עובדיה יוסף. זה ענק שבענקים, אני זכיתי להיות איתו כל כך הרבה שנים, למעלה מחצי יובל. ובפרט ב-14-15 שנים האחרונות לפני פטירתו, הייתי אוכל איתו כל שבת. סעודת שבת בבוקר, סועד איתו שבת וחג, ומתייעץ איתו כל יום, אם לא פעמיים ביום. זה אבידה גדולה. זה לא ירידת הדורות, זה הידרדרות לתאום. בעיניי מי שבאמת ממשיך את העוצמה שלו ואת הפסיקות שלו, זה מרן ראש הישיבה הרב מאיר מזוז, שיאריך ימים ושיהיה בריא. הוא איש ענק, גאון, הוא גדול, ונאחל לו רפואה שלמה. בעזרת השם ימשיך... להניג את עם ישראל. נורה בנימין שאול כותבת, אלי אישה יהודי יקר וחכם, שחסר מאוד בנוף הפוליטי, בעזרת השם יחזורו וגדול. בעזרת השם. לצד הפרגון, זה גם נחמד לפעמים לנוח קצת מהפוליטיקה. האמת זה אני מודה. קשה מאוד. ההפסקה הזאת לא בחרתי בה. היא נכפתה עליי. מה לעשות, לא עברנו. אבל אני מוכר לומר, כל כך הרבה שנים, שאני יום ולילה, לא רואה את הבית, לא את האישה, לא את הילדים, זה פשוט... איך אמר לי הבת שלי, אחרי שכבר הייתי ויצאנו החוצה? באמת לי, אבל פעם ראשונה בחיים שאתה מדבר איתי, אתה מדבר אליי. אז תבין, זה לא פשוט. אז לשבת כמה שנים, אמנם לעבוד, יש לי סדר יום עמוס, אבל אתה בבית, אתה רגוע, ראש בבית, זה פשוט נפלא. אבל אתה רוצה שזה יסתיים כבר. ממלאים את המצברים, לא, תתן לי עוד שנה. עוד שנה, לא. ממלאים את המצברים ומתכוננים. תהיה לך עוד שנה, לא יהיו בחירות לפני. אתה מכיר את הפוליטיקה כל כך טוב. תראה, צריך להיות משהו מאוד דרמטי. כבר היינו על הקצה. כן. צריך להיות משהו דרמטי, היה פעם יותר קצה, ממשלה קודמת, שהלכנו בבוקר, בלילה עם החוק. נכון. בבוקר קואליציה נופל. אבל עוד מצפה לנו חוק הגיוס, ויש לנו... אבל מה שקורה ככה, אם יהיה משהו משבר בחוק הגיוס, אז יכול להיות, כשיקדימו אותו בחירות הכנסת באוקטובר, ואת הרשויות יתחו. אבל מה שנראה כרגע, שהרשויות יהיו בזמנם, ובחירות הכנסת יהיו
במרץ, אפריל, שנה הבאה. הצעה של אביבה אבנאים, שכותבת מי שיזכיר להם, למסתננים ויעסיקם, יישב בכלא, זה הפתרון. כן, זה אחד באמת ההצעות חוק שלנו בזמנו. השאלה אם זה עובר, השאלה אם זה יעבור מבחן... לא, תשמע, זה לא כדי, היו כנסות, היו כנסות, היו הצעת חוק. יש הצעת חוק מאוד קיימת, אנחנו לא אוכפים אותה. יש הצעת חוק שמדברת על רישום פלילי וכנסות גבוהים, אבל זה מתי אתה יכול לעשות? רק שיש להם מתקני שהייה. אתה לא יכול להגיד להם, פי משרד המשפטים לפחות, אין עבודה ואין לכם מה לאכול. כשיש מתקני שהייה, יש מה לאכול, יש מיטה לישון, ואז אפשר לאכוף שלא יעבדו. אבל ברגע שאתה לא נותן להם כרגע את מתקני שהייה וסגרת אותו, אז אי אפשר. לכן צריך להחזיר את מתקני שהייה, לתת להם שם את המקום לשבת ולאכול ולישון, ולעזוב, שיעזבו מרצון או שלא מרצון, ואז אפשר יהיה לאכוף שלא יעסיקו אותם. היא נגעה בנקודה שהיא קיימת בחקיקה, רק לא מפעילים אותה, כן. משום שהם מתקני שהייה היום. מזל חגי, אלי ישי, עם ישראל מפסיד שאתה לא יושב בכנסת ישראל, היא גם נותנת לך עצה, אתה צריך להצטרף לבן ארי. אגב, ישב כאן מיכאל בן ארי, התראיין כאן אצלנו בכולם ב-20, הוא אמר שהמפלגה שלו יש לה את הייחודיות שלה, למפלגות אחרות ייחודיות אחרת. כן, בחרות קודמות הם הצטרפו אלינו. כן. כפי שראיתם. שוב, אני חוזר. אדם ערכי, חייבים לומר. כן, כן, אנשים מיוחדים. בסוף, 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 בקרוב מאוד לבחירות, נסתכל בתחלטה, מה הכי נכון לעשות על מנת לחזק את גוש הימין. תראה, את בן פסח, שהוא מנסה להקשות, כי המון כותבים כאן על הליכוד, שאתה צריך להיות בליכוד, זה המון כותבים, זה מראה שבעצם מפלגה שלך היא מפלגה לגיטימית מבחינת התפיסה של העם, הרוב בוחר בליכוד, מה לעשות, עדיין המפלגה הגדולה, ובן פסח כותב, אם משריינים אותך בליכוד, האם אתה תצטרף? תראה, האמת היא כזאת, אני לא מחפש שריון, אני גם לא מחפש לבוא לכנסת ולממשלה בשביל לשבת, בשביל לקבל תפקיד, הייתי הרבה הרבה שנים, ישבתי בהרבה ממשלות, ממשלת נתניהו הראשונה, והשנייה, ואולמרט, וברק, ושרון, וברוך השם, היה לי זכות לעשות הרבה למען עם ישראל. או שאני, או שיש לי את המנדטים שלי, ואני עושה מיזוג כזה או אחר, זה, אני לא שולל את זה, אבל כרגע אני רואה את הפוטנציאל של תנועת יחד, אז אני חושב שהכי נכון לרוץ בתנועת יחד לבד ולהביא הרבה הרבה מנדטים, ואז לחזק את הליכוד. נכון לרגע זה, זה בעצם המהלך. וברגע שנעשה אותו ונביא להצלחה גדולה מאוד, אז אני יודע שאני יכול להשפיע, לקבל סתם מקום, סתם משרד, סתם שר, בלי עוצמה שאני יכול להשפיע, אני לא מחפש את זה. בוא נלך למשהו אחר וקצת נברח אולי, אני מקבל גם באופן פרטי, שלחו אליי כל מיני שאלות. רן שלח מבקש לשאול אותך, אלי יקר, האם סוגיית מתווה הכותל, כל הנושא הזה, רוצים לקחת לעם ישראל את הכותל, דעתך בנושא הזה, רפורמים, אנחנו מכירים את הסיפור שם. כן, זה הייתה עודולה מאוד לתת להם את הכותל. הכותל הוא שייך לכולם. אני אומר, כל הקשקושים של הרפורמים, סליחה שאני אומר את זה, מה בבולמוע? כולם באים לכותל, יהודים ולא יהודים. רפורמים וקונסרבטיבים, יש כותל אחד לכל עם ישראל. זה גם מי שלא... עד שיש לנו, עד שהחזרנו. ברוך השם. אז מה, אז עכשיו כותל לרפורמים, ואחר כך לקונסרבטיבים, ואחר כך לחסידים כאלה, עשו מי דבר זה. מחר יבואו לבקש להגיע עם הכלב גם, מה הבעיה? תשמע, לצערי הרב, ראיתי פעם... זה קורה, זה לאט לאט, זה מה שמנסים לעשות לנו. אתה יודע, בועז, אולי לא מאמינים למה שאתה אומר. היה חשיפה בערוץ 1-2 בזמנו לפני כמעט 10 שנים, שעושים בר מצווה לכלב, מעלים אותו... נכון. ועושים חתונה של... זה רפורמים, וזה יגיע. כן, חתונה של בצד אחד הקומר, הרבי, הנוצרי והיהודייה, הוא הפוך. הנוצריה והיהודי, ונו, זה רציני, אז יבואו מחל הכותל, יש כותל אחד, יש כללים בכותל, יש רבנות הראשית לישראל שהיא בעצם אחרית על קדושת המקום וטיפול במקום, כולם מוזמנים. אבל גם ברבנות מנסים לנגוס, ואני אשאל עכשיו משהו על זה, אותי מאוד מעניין, רבני צוהר, כל הנושא של לקחת הכשרות מהרבנות, או שיש גוף אחד שמטפל, או שיש גופים שנוקסים, והגופים האלה נוקסים, מאין זה מגיע? למה מנסים ומקימים כאן כל מיני גופי אלטרנטיבה? תראה, אתה צודק מאוד. כשאתה מדבר עם בן אדם דתי, סליחה שאני כותב, כשאני מדבר עם אדם דתי, או שאלתי אנשים מן המניין, כיפות סרוגות, אני הולך בשבת לבית הכנסת, שואל אנשים, אתם תיכנסו למקום שההשגחה היא לא של הרבנות, ותתפלל לשמוע שכיפות סרוגות, אלה שמכבדים את צוהר, לא ניכנס. כן, מסיבה פשוטה, כי הם רוצים את הכשרות האמיתית. מי שרוצה כשרות, אז הנה הכשרות, ומי שלא רוצה, יוכל במקום לא כשר. אז אתה לא יכול לעשות משהו כאילו שהוא לא אמיתי. אגב, יש לך משרד הבריאות, אף לא יבוא בית חולים, או רופא, או קופה, תגיד, אני אפעל לפי הכללים שלי. יש לי משרד הבריאות, יש את הרבנות הראשית, יש את הכללים. את זה לא יגידו, לא יקימו אלטר, רק מה שנוח, תופס כותרות. יש את הכללים, זה גם כן עניין לקוט, אני תמיד בעד הבנות, ולמצוא גשר, למצוא את הדרך הנכונה, כוחה דתרה עדיף, הרוב עדיף
ענק בענקים, הוא תמיד מצא את הדרך על פי ההלכה, איך להתיר. לא חוכמה להחמיר. תתיר במסגרת ההלכה כמה שיותר. כשאתה מדבר בגובה העיניים זה מסתדר, זה תופס. ואדם יבחר אם הוא רוצה להחמיר או רוצה להקל. אבל אי אפשר להגיד על דבר שמותר, אסור. אסור סתם להחמיר על אנשים. צריך גם לומר את האמת, רוב העם פה הוא מסורתי, לא צריך להתבייש בזה, זה יופי של דבר. סגי בישן כותב, תראה לאן הוא לוקח אותנו, כיהנת כשר הפנים בעבר, מדוע לדעתך ארצות הברית דרשה, כי זה עומד אולי להסתיים, דורשת ויזה מישראלי? אתה מכיר את הסוגיה הזאת? אני מקווה שזה באמת יסתיים, ולפחות שיהיה הקלה משמעותית, בשלב ראשון לפחות יהיו הקלות משמעותיות, ובסופו של דבר באמת לא צריך ויזה. זה מדיניות שמרנית מאוד של האמריקאים עדיין. אני מקווה שבעידן טראמפ יש שינויים מאוד טובים. אתה יודע למי אין הקלות. עכשיו לתל אביב הם צריכים לנסוע לירושלים עוד מעט. בכל מקרה אני מקווה שבאמת אחרי זה גם כן יקרה, אבל זה מדיניות מאוד שמרנית של האמריקאים. גלית קובי כותבת, הצבעתי בעבר ש"ס, אני אצביע לך כיום. האם אתה מאמין שיש לנו סיכוי להיכנס לכנסת? נגעת בזה? כן, בעזרת השם, סיכוי גדול מאוד עם כל מי ש... בזמנו אמרתי, לא יצביע כי חשש שלא נעבור ויצביע, וגם אם יצטרפו כמוך אנשים רבים, אין ספק שאנחנו נהיה הפתעה של הרבה מנהים. ואתה רואה מן הסתם את ההודעת וואטסאפ שקפצה לי כאן כרגע, ואני אקרא אותה ככה פעם ראשונה. ערב טוב בועז, זו הזדמנות להודות, צ'רלי עזריה, זו הזדמנות להודות לאלי ישי שתמך ועודד אותנו במהלך כל התקופה שעברנו ועוברים, הכל בשקט, ללא תקשורת וצלמים, לא הספקתי להודות לו. מחמם את הלב, באמת לא שמענו, אולי תספר לנו קצת על ה... חשף אותך. תראה, אנחנו עושים דברים, אני לא מחפש כל דבר בתקשורת. כל הכבוד, יש דברים שאתה שמוע גם כן על הצניות. חוץ מזה שאתה עושה משהו שאתה מאמין בו, אתה נהנה לעשות אותו, אתה ישר מוציא את זה לתקשורת, זה נשמע זוי. אז ברוך השם עושים הרבה דברים שלא מפורסמים, וזה בסדר גמור, כך צריך להיות. טוב, אמרת, ישראל מיינס שואל מי הרבנים שמובילים אותך בדרכך הפוליטית, דיברת על כבוד הרב. שים לב. יש הרבה רבנים שכרגע מפחדים, זה לא נעים, אבל זה גם התפרצות מעניינת, גם בעניין הזה. א', שהוא קצין קרבי, שולח להודעה פרטית, הוא שואל אותנו, משגעים את הדתיים בצבא, כאילו שלא רוצים אותנו, איך אפשר לטפל בנושא הזה? אני מניח שהוא מדבר על הסקנים, הדתה, כל הקשקושי הדבר. הוא אומר דבר קשה וכואב. אתה יודע, בזמנו שהוקם הנחל החרדי, וכולם אמרו, בוא, החרדים לא מתגייסים, הנה החרדים אשר מתגייסים במונעים, אפילו היה פעם ויכוח בין הצבא, בין שר הביטחון, בין שר האוצר, רמטכ"ל ושר האוצר, האם יש עוד כסף לגיוס גדוד נוסף. והיו גדודים שחיכו להתגייס ולא היה מימון. אבל תמיד אוהבים לתקוף את החרדים. תשמע, אני בעד שיתנו לדתיים לשמור על היהדות שלהם והדת שלהם בתוך הצבא. כי אתה לא יכול לומר, זה צבא עם, ולהגיד לחייל דתי, תוריד את הזקן, ותבוא לערב הוואי בניגוד למצפון שלך. אני זוכר שאני הייתי בצבא, שירתי 3 שנים, כשהיה ערב הוואי, והיה להקוד ושירת נשים, אתה יודע מה שאומר לי, הפקד שלהם מפה, היה קורא לי, ישי, לך הביתה, יש פה היום ערב לא בשבילך. לא בשבילך. היום, אמרו לו, בוא נתכנס, כן אינו תהיה בערב. אז הם החברים, יש לנו ארץ, מדינה אחת, ארץ שלנו, צבא שלנו, שהשם ישמור את כל חיילי צה"ל וכוחות הביטחון. תתנו, אל תשימו את החייל בקונפליקט בין בורא עולם לבין המפקד שלו. תראו את המסורת שלו, וזה אפשרי. פעם עשו את זה. תחזרו את זה בחזר שוב פעם. חייל דתי שמור על היהדות שלו. יש את החיילים בנחל החרדי. יש את החיילים בישיבות ההסדר. הם, תאמין לי, מוסרים נפש למען עם ישראל. פלוגת תומר בגבעתי. מה לא? כמה עם ישראל מדהימים. זקוק? כמה הצבא זקוק לכוחות האלה? חפקו אותם, תנו להם לשמור על היהדות שלהם. ואיזה כיף, איזה כיף לצאת עם כוחותינו והצבא. לפרסמות, הפסקה קצרה ואנחנו חוזרים. מועדים לשמחה, שוב ערב טוב, כאן באולפן ערוץ 20, אולפן כולם ב-20, לא סתם בחרנו את השם, עם ישראל שכל כך אוהב, שישמעו את הדעה שלו, לא בחרנו ואז הפוליטיקאים יחליטו בשבילנו, אלא זה מה שאנחנו חושבים, הנה הדברים על השולחן, זו התוכנית שבחרנו בה כדי לשמוע את הקולות, אני מניח שאתה מאוד נהנה כאן. אגב, אני נהנה מאוד, וזה מדהים התוכנית, משום שתמיד הצופים רואים את המראיינים ואת המרואיינים, ויש להם איזושהי שאלה לשאול, אומרים, או, למה את זה הוא לא שואל? ואת זה למה הוא לא אומר? פתאום מדור את השיתוף פעולה, זה פשוט מדהים. מדהים. דלילה מור כותבת, דלילה, ראש הממשלה תיקן כל כך מהר את הטעות ברגע שהוא חש את הכאב הגדול של תומכיו. אני חייב, לפני שאתה אולי מתייחס לזה, כי אתה מכיר את ראש הממשלה היטב, אני גם שוחחתי השבוע עם ראש הממשלה, שיחה קצרה אמנם, אבל אני חושב שזו גדולה להודות בטעות או להיות קשוב עם כל מה שקרה מסביב, הטעות שנעשתה והוא ודרי טעו קשות, אבל עדיין הבין
ראה את רחשי הציבור, גם את השרים, אבל בעיקר את הציבור, ראה גם כאן מה שקורה בערוץ 20, מהר מאוד עשה מה שנקרא ויברח. אני מאוד מברך את ההחלטה הזאת, אני מצטער ומצא על כך שמתקן יכול להיות נסגר, שלא מובן למה, ואני מצטער על ההחלטה שהייתה שלשום, אבל אני מברך אותו בהחלט על כך שהוא קיבל את ההחלטה, ולא חשש שיגידו לו מזגזג, וקיבל את ההחלטה, כי בסופו של דבר, טובת עם ישראל, זה הדבר שצריך להנחות אותנו, וטוב הוא עשה, ועכשיו מה שחשוב, זה לתקן את החוק, על מנת שאפשר לכלוא אותם ללא מגבלת זמן, ואני מבטיח לך. כולם יעזבו מרצון, בפרט אם תביא להם $2,000 מענק, והם הבינו שאו כלא, בלי מגבלת זמן, או עזיבה מרצון, כולם יעזבו. כי מעבירים כל חודש משכורת למשפחה של המשפחה. בסופו של דבר, הכל זה כסף. לצערנו, זיו גבל, שהוא מתנדב ותיק באיחוד הצלה, שואל, מבקש לשאול אותך מה הדעות שלך בנושאים חכמים, חמים מבחינתו, כלכלה, ביטחון, טיפול בארגונים אנטי-ציונים, יותר מדי שאלות, לבד אנחנו יכולים לסיים איתו את התוכנית. ארגונים אנטי-ציונים בצורה הכי קיצונית וחריפה, בלי להתייפף כרגיל, מספיק במסור פנים, מספיק לנסות כל הזמן לראות, כאלה, אתה יודע, נחמדים בדברים כל כך מהותיים, מספיק. פשוט לסגור עליהם את הדלת ולגמור עם הסיפור הזה פעם אחת ולתמיד. חד משמעית, אנחנו לא יכולים להיות, להרוס את עצמנו מבפנים עם הדמוקרטיה שלנו. בנושא של כלכלה, ביטחון, ביטחון תשמע, כלכלה שלנו מצוינת, צריך לומר תהיה. ברוך השם, בנושא של ביטחון, התפיסה שהייתה ידועה, גם בלבנון השנייה, גם בעופרת יצוקה ועמוד ענן, עמוד ענן. כשאתה מתמודד עם צבא, זה צבא מול צבא, גם כוחות יבשה. כשאתה מתמודד עם גרילות, כמו שאני זוכר את הנאום של נסראללה, במלחמת לבנון השנייה, שהוא אמר, אם הייתי יודע ככה, לא הייתי חוטף את החיילים. לכנס נכון. ולעקוד ולהחזיר אותם 40 שנה אחורנית, שיהיו עסוקים בבניית הקשרים שנערוס להם, והמפעלים והחשמל והתשתיות. רק ככה יהיה מזן אמן. אולי את זה אפשר לומר לזכותו של אולמרט שהוא נכנס. עשה את זה, אני זוכר, אמרתי לו, אולמרט יותר חזק, גם בתשתיות, גם בזה התעופה, גם אם הוא היה עושה את זה מההתחלה, מה שגם אני מלצתי אז, וגם כן אמן, לתת בנק המטרות, אז המלחמה הייתה מסתיים בתוך שבוע שבועיים. לזכותו של אולמרט הוא עשה, הוא עשה פה עבודה טובה. השיטה בנושא ביטחוני מול החמאס ומול החיזבאללה בצפון, לפגוע בהם בצורה כל כך קשה, לעזור אותם באמת 40 שנה, 50 שנה אחורנית, ותשקוע את הארץ 40 שנה. רק כך יהיה שקט. ללכת ולהכניס כוחות יבשה, זה מיותר מול גרילות, תאמין לי, מיותר כזה לבנון, ולהצלח כמה שנים. אפשר למור את זה בצורה אחרת, או לעשות לפחות עבודה. נושא כלכלה, בואו נשאיר את התוכנית הבאה. משה רדה, משה רדה שואל האם יש סיכוי שתלך עם מפלגת שמאל. משה, אני אענה במקומו, אם היה סיכוי לא יושב לצידי. אני אמרתי, לא מחפש ג'וב. לא, זה לא יקרה. לא במשל ולא בכנסת. או שאני נכנס ואני משפיע לבעל עם ישראל בכל הנושאים החברתיים, ביטחוניים, כלכליים, מדינה יהודית וכו', או שאני מסודר. לעצור את שוד הקרקעות, יש פה הרבה דברים, חבל שאתה לא שר בממשלה. תשמע, תראה, אתה חייב לראות את הפרגונים, זה פשוט מדהים. אתה ידעת שכך זה בציבור, כי זה לא מתבטא במנדטים. האמת היא, זה מרגש, אני מעריך, אני רואה את זה ברחוב, אני מסתובב בחוץ היום הרבה יותר מטבע הדברים, מאשר הייתי שר מבחינת לוחות הזמנים, ואני רואה את זה ואני חש את זה, זה נותן המון המון כוח באמת להמשיך. גם בנושא כלכלה יש הרבה מה לדבר, גם על דיור וגם על אם כי באמת המצב משתפר, בוא גם נגיד תודה. עושים עבודה יפה, ברוך השם, אתה יודע, הפוליטיקאים בדרך כלל לא מפרגן עם אחד לשני, אז בואו נפרגן. אבל יש עוד הרבה מה לעשות, גם בנושא של דיור, יש עוד שורה ארוכה של דברים, חינוך, מעונות יום ועוד. תוכנית הכלכלית שלי היא משנה סדורה. כן. נועם ישראלי שואל, מה דעתך על עובדי קבלן? צריך להסדיר אותם. אני חושב שלכחלון מגיע פה מילה טובה, הוא מתחיל עוד משהו בעניין הזה, לא מספיק. סוג של שוק עבדים זה, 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 זה נורא, צריך להסדיר אותם, ויפה שעה אחת קודם, נכון, זה ילך בהדרגה, זה לא במכה אחת, אני מבין, אבל צריך להתחיל ולפחות להמשיך בקצב גדול יותר. ליבר ביסטריצקי לוי, אנחנו מבינים להגיד שאנחנו קוראים גם את השאלות עוד לפני שאנחנו מעיינים בהן קודם, אני מניח שחסרונו של מרן זצ"ל עדיין מורגש, בוודאות, יורגש גם תמיד, מה הממרה הכי זכורה לך אולי ממרן זצ"ל, איזה משהו כזה, יש הרבה. הזכרת גם קודם. המון, המון, המון. תשמע, האהבה שלו לעם ישראל, את הדמעות שהוא היה בוכה, שהיה חלילה וחס חייל נהרג. הוא היה פיגוע. אספר אפילו סיפור פעם אחת, בחומת מגן. היה פיגוע, משל שרון. היה פיגועים בצורה איומה, מאוד נהרגו. אחד הפיגועים האחרון, שזה היה בגילו, אמר לי הרב עובדיה יוסף, הרים לי טלפון, בצעקות, בבכי, אחרי הפיגוע של האוטובוס. תגיד לראש הממשלה, אם הוא לא מושיב מלחמה שרה, פורשים מהקואליציה. עד כדי כך, מה שתמיד היה הכי חזק,
זה אהבת עם ישראל, הדאגה שלו למסורת. תמיד היו תופעים אותו שהוא היה תוקף את בית משפט או כאלה ואחרים. אכפת לו מעם היהודי ומהמסורת היהודית של מדינת ישראל. כי אגב, לא היינו עולים לארץ בלי התורה, בלי המסורת היהודית. היינו 2,000 שנה. לא צריך להתבייש לומר את זה. היינו במצרים, בסוריה, בירדן, באיראן, ברומניה, בפולין, באתיופיה ובאיראן. מה שמר עלינו? לא היה מדינה, לא היה צבא, לא דגל, לא המנון. מה שמר עלינו? תורת ישראל. בזכות התורה חזרנו לארץ שלנו. בואו נשמור על המדינה שלנו, נשמור על המסורת ועל הערכים היהודיים, כן משהו אחר. אביבה כותבת, ארץ ישראל ליהודים, אין לנו שום מקום אחר בעולם, זה ברור. זה איום על היהדות בראש ובראשונה, אני מניח שהיא מתכוונת למסתננים, התבוללות. היום בתחקיר שלנו, יחד עם עד כאן, ראינו איך הם מספרים על חברות ישראליות שיש להם כאן, ואנחנו מבינים לאן זה הולך. אתה מבין את אותם ארגוני שמאל, כמה הם רוצים שהם יישארו פה בארץ, ויתאמרו פה בתוך הארץ, ורצו פה שיכנסו מאות אלפים, וברוך שמנענו את זה, אבל צריך עכשיו לקחת אותם, ולהזיר אותם בכבוד גדול לבית שלהם. אגב, באמת למשפחה, מה, אתה לא חושב שהמשפחה מתגעגעים? ההורים שלהם, הסבים שלהם, הדודים. בינינו, בוא נגיד את האמת, למה זה צריך לעניין אותנו? מפריעים לנו כאן, המסתננים, תודה רבה, ולהתראות, יאללה, נו די, מה אנחנו... אתה צודק, אבל אני עונה לתשוב, את התשובה הזאת למתייפפים האלה. כן, לא צריך לענות להם, אולי לא צריך לענות להם. שאל אותי איזה עיתונאי השבוע, אתה יודע, בוא נספר, שאל אותי, הוא כתב עליי, אז אני אענה לו. מעין השביעית, הוא כותב לי, אתם בחדשות 04-04 לא כותבים שטחים, אתם משנים לאיוש את ההודעות. למה, למה, אני רוצה להבין למה, מפריע לו. עניתי לו תשובה, ככה בא לנו. חזק וברוך. זה הכל, למה צריך לענות להם? האמת היא שאני מעולם לא עניתי להם, רק עשיתי ופעלתי, ואתה צודק. בצלם ללוחמי צה"ל, בוא נלך לנושא אחר קצת שאני חייב לשאול אותך היום. בצלם קראו ללוחמי צה"ל לסרב לפקודות, לירות על מחבלי חמאס. זה לא משנה בכלל מה הפקודה, אבל הם קוראים לסרב פקודה, הזוי. יש להם אומץ, אתה יודע, יש להם אומץ, אף אחד לא עושה להם כלום, יש להם אומץ. לבצלם. אתה יודע מה, לצערי אב לא עושים, בגלל זה יש להם אומץ. זה עזות מצח, זה סירוב פקודה, זה עבירה על החוק, צריך להעמיד אותם לדין. אבל לא עושים את זה, לא עושים. כל הזמן אומרים צריך וצריך וצריך, ולא עושים שום דבר. אני מקווה ששאל לפחות ראש הממשלה יקבל את המסר מאיתנו, ואני קורא לו, לקחת את הארגונים הללו, לפרק אותם, לסגור אותם, ולהעמיד לדין כל מי שאומר את הדברים האלה. כותב לנו יניב חי, שאלה לאלי ישי. אני לא מעניין, רק אתה מעניין, אתה רואה, לא כותבים לי שום דבר. בדק יחנו, מה? בסדר, הכל מלמעלה. בני העם הממוצע נתנו ונותנים לנתניהו 1,000,001 סיבות לרדת מהעת של אוסלו. האיש מתעקש לי שם משהו על סיפור אוסלו. אוסלו זה טעות נוראה, אני זוכר את הרוב הזה יוסף באחרית ימיו, שאמר גם בקלטת המפורסמת שהוא נתן לארי דרעי, זאת אומרת, הוא קיבל את ההחלטה וכדומה, זה היה החלטה נוראה, נוראה, זה אסון. תראה כמה נרגו בגלל אוסלו. צריך לפרק את כל ההסכם הזה, וגם פה אותו דבר. אין לנו מדינה אחרת, מדינת ישראל היא מדינה לעם היהודי. לפלסטינאים ולערבים יש הרבה מדינות. הרבה מאוד מדינות. מי שלא רוצה לקבל פה את המהות של מדינה יהודית, שיתכבד ויעזוב. או לסוריה, או שם בטח לא נעים להם יהיה, למצרים, לירדן, לעיראק, לטורקיה, לאיראן, לכל סעודיה, לכל מדינה שרוצה בעולם. פה זה מדינת ישראל לעם היהודי. כן. שברוך הוא נתן אותה לעם ישראל. אלעד שמואלי כותב, אני לא סומך, אני לא מוצא את עצמי לסמוך עליך בענייני התיישבות, לא ראיתי מצע מדיני מסודר. אגב, גם אם אתה, אם תהיה לך מצע, מי שקובע פה זה ראש ממשלה, אבל... כן, אבל אני יכול לומר לו שא' יש מצע, שיכול להיכנס ולראות אותו, זה דבר ראשון. דבר שני, בכל המשלות שאני הייתי, שמרתי לירושלים, על ארץ ישראל, תקצבתי ביהודה ושומרון ובחבל עזה, תאמין לי מה ששרים רבים, גם ממפלגות של הבית היהודי, לא עשו. אז אני גאה בכך, ואני גם אמשיך את זה בעתיד בעזרת השם. מרדכי עובדיה, מה הוא כותב לנו? היחיד שיכול וצריך להציל את תנועת ש"ס זה אלי ישי, נקי מכל רבב, איש ישר והגון וגם ימני. הגיוני, תשנו את המינוח. האם אתה חוזר ולאן? הבנו, יפה, את אדגי, אלי ישי, הפעם אני ומשפחתי תקבל את הקול שלנו, אתה היחיד שיכול להעיף אותה מכאן, אולי בגלל המסתננים, אתה רואה? כדאי לך אולי לאמר במקום הזה. זה חשוב, אני חושב שבאמת עשיתי, ואני בזאת השקל מתכוון להמשיך לעשות. אלי, זה נחשון מנתניה, אנחנו מכירים, תחזור בבקשה לכנסת, יש חדש בחזרה. תשמע, תראה מה שהולך כאן, אני מקריא לך באמת חלק קטן, עם פניות אדירות
שרוצים לראות אותך בפוליטיקה, ויש כאן אנשים שהם לא המצביעים שלך. אז אני שוב... איך אתה מסביר את זה? אני שוב חוזר ואומר שאני באמת מלא הערכה, התרגשות ותודה. תודה לכולם כמובן, ומחזיר לכם אהבה גדולה וחיבוק גדול. ובעזרת השם, אנחנו מתקרים להמשיך לרוץ, תעזרו לנו ותשכנו גם את בני הבית, המשפחה והחברים, ואנחנו נעשה את זה בגדול, כפי שאמרתי, עם כל מי שהתלבט, אם נעבור או לא, היה מצביע, ודאי שהיינו שם עם 6-7 מנדטים. צביה כותבת לנו כאן על נושא מאוד חשוב שאני בהחלט רגיש אליו. משרד הפנים אולי קשור בעקיפין, יותר רווחה, אבל תדברו גם על הקשישים. דיווחנו לפני כמה ימים על קשישים שנותרים לבד בחג הפסח, מראה כואב, כואב, כואב. איפה מדינת ישראל עם כל הניצולי שואה, עם כל הדברים האלה? זה הכאב הגדול ביותר שלנו, ופספסנו המון שנים לטפל בזה, וכאלה שכבר לא חיים איתנו. כל הכבוד שמעלה את זה, זה דור המייסדים, זה הכיבוד ההורים והסבים והסבתות, זה דבר גדול וחשוב את דאורייתא. יש ארגון גמלאים של רוטה שעושה עבודת קודש, אגב, אני באמת אדבר איתה כי אנחנו עושים עבודה מצוינת, היא עושה עבודה מדהימה לכל הקשישים בארץ. אני אדבר איתה שהיא יכולה באמת לפסות את הבעיה לפסח הבא, או בכלל החגים הבאים בפתרונות לקשישים שלא יחוגו את החגים לבד. דרך אגב, רוב התגובות זה שתצטרף לליכוד. יותר מאשר התנועות הקטנות שחשבנו שאולי שם ידברו, איש של עשייה כותב לך רון רייכמן, או זה, תשמע, פשוט מדהים, התגובות הן מדהימות. איך אתה רואה את ה... אתה יודע מה, בוא נשאל את השאלה אולי של דבורה גונן, תהיה מוכן להכניס אישה לרשימה שלך? השאלה באמת מצוינת, אין שום בעיה הלכתית להכניס אישה, הייתה גם כן נביאה לעם ישראל, יותר מנביאה אחת, דבורה נביאה. דבורה. אין שום בעיה הלכתית. מבחינת הרבנים אצלנו אנחנו צריכים לקבל את ההחלטה מה הכי נכון לעשות, כפי שאמרתי, מבחינה הלכתית אין שום בעיה. היו בכלל פניות כאלה של נשים? דווקא בציבור החרדי, הנשים החרדיות זה פחות, זה לא מעניין. הן מבינות את ה... הן מעדיפות לעסוק יותר בתחום הבריאות, הרווחה והחינוך. פעם שאלתי את אשתי, זה מעניין אותך? היא אומרת לי, לא, תשתעשע אתה שמה. אותנו זה פחות מעניין, אבל השאלה במקומה, והרבנים אחרים בסוגיה הזאת. טוב, מעניין. מדברים כאן גם על קיבוצים וכל מיני דברים, אולי לא ניכנס לנושא הזה. שאלה שחוזרת על עצמה כמה פעמים, כי דיברנו על המסתננים, מסתננים, מסתננים, אבל שואלים, מה הפתרון האמיתי מבחינתך? מה אתה היית עושה היום כדי להוציא אותה? משהו שעובר, אולי בגץ, אני לא יודע אם הוא יעבור, אבל... פשוט, מה שעשיתי בעבר, מתקני שהייה, סגירה, קליעה, הם עוזבים מרצון ברובם, ומי שלא, אז יעזוב שלא ברצון. עכשיו, בית משפט אמר שאי אפשר לכלוא אותם לתקופה ארוכה, הוא שינה את החוק שאני חוקקתי 3 שנים, ועכשיו... פסיקת ההתגברות, יתקנו את החוק שאפשר לכלוא אותם ל3 ול5 שנים ובלי מגבלה לכל מי שיסתנן שלא כחוק. אגב, הם לא פליטים, זה קשקוש. מי שפליט מקבל מעמד. באמת, היו מקרים בודדים של פליטים, קיבלו גם בתקופתי מעמד. 99.9999% לא פליטים. כן. אחרי שמכניסים אותם למתקני השהייה, לגרש אותם. מי שברצון ומי שלא ברצון. כרגע, לפתוח את מתקן השהייה, לתקן את החוק, חבל שזה לא נעשה לפני 3 שנים, ולהחזיר אותם בחזרה. טוב, תשמע, השעה שלנו הקצרה הזאת עברה כל כך מהר. נכון. אנחנו ממש לפני סיום, חייבים לצערי. אבל לפני, אני הייתי שם, אני עשיתי את זה. לכן מה שאני אומר זה דבר ישים. חייבים לסיים. תודה רבה, חברים יקרים. אנחנו ניפגש אחרי החג. תודה רבה. לילה טוב. חג שמח, מועדים לשמחה.